שאלתי מה שלומך. מצוין. מצוין, יפה, אוקיי, הכל בסדר? כן. יפה. מה דעתך שיהיה יותר בסדר? מתאים לך? מתאים תמיד. מתאים תמיד, יפה, אוקיי. כבר בסדר, אבל מתאים שיהיה יותר טוב. ומה מתאים לך שיהיה יותר טוב? מה לדוגמה, אתה אישית, לא בעולם, עזוב את העולם, אתה. לך אישית, מה אתה חושב שיכול להיות לך יותר טוב? אני אלוהים, מה אתה מבקש נותן לך? מה אתה מבקש? נותן נחישות. נחישות? כן. אוקיי, בוא ניקח דוגמה, ככה דרך אגב, הנה איתנו נושא בשיחה, נכון? אותם? אני אומר, ככה, מהדו-שיח הזה מצאנו מה אפשר לשוחח. אוקיי. נחישות, אוקיי, בוא תן דוגמה לנחישות, במה אתה רוצה יותר נחישות? במה יותר נחישות בעבודה למשל. תכנס, תעשה זומין, נגיד, במה? מה בעבודה? לעבוד יותר שעות, ללמוד יותר, מה לדוגמה? לעשות יותר. דוגמה. לא, רגע, לעשות יותר. זאת אומרת, אתה עובד, ואתה רוצה, מה זאת אומרת לעשות יותר? לעבוד יותר, לעבוד יותר יעיל? לעבוד יותר יעיל, להיות יותר נחוש, להיות יותר עם מוטיבציה. אוקיי. להיות יותר במוטיבציה. עכשיו, זאת אומרת שכרגע אתה חווה שאין לך מספיק מוטיבציה. נכון. אוקיי. למה כרגע אין לך מספיק מוטיבציה? לא, אז אנחנו בודקים, לא, עכשיו תראה, עכשיו בוא נגיד לך משהו, להסתכל, אתה בא ואומר, תראה, אני עובד ואני חווה, מה שאתה אומר, אני חווה שאין לי מספיק נחישות ואם הייתה לי יותר נחישות, היה לי יותר טוב, נכון? זה מה שאמרת, אה? נכון. עכשיו, השאלה הראשונה נשאלת, האם בכלל אני יכול להיות עם יותר נחישות או לא? לפני איך אני עושה יותר נחישות, קודם כל לבדוק האם אני בכלל יכול, אולי אני לא יכול יותר. אולי זה הלימיט שלי, אולי אני נותן את ה-100% ואני סתם דורש מעצמי יותר ואני לא יכול יותר. יכול להיות תיאורטית, נכון? יכול להיות. לכן דבר ראשון בודקים האם בכלל אני יכול להיות יותר נחוש או לא. עכשיו, איך נגלה אם אני יכול להיות יותר נחוש או לא? קודם כל נבדוק, כרגע, במה תלויה הנחישות שלי. כאילו, אם הנחישות שלי תלויה, לדוגמה, בכמה אני עייף, כמה שאני מגיע לעבודה, כמה אני עייף, מסקנה, אם אני עייף פחות, אני נחוש יותר. אבל אם לדוגמה, הנחישות שלי בעבודה תלויה נגיד בכמה כסף אני מקבל, אז אולי אם אני אקבל יותר, אני נחוש יותר. אבל אם הנחישות שלי, אני מבחינתי נותן את המקסימום, אז אולי אין אפשרות להיות יותר נחוש. לכן, כשאני שואל אותך, אני אומר לך, בוא נבדוק במה תלויה הנחישות שלך בעבודה. כאילו, איזה פרמטרים קוראים לך להיות יותר נחוש, ואיזה מחשבות אומרות לך, כן, תהיה נחוש, תהיה נחוש, ואיזה מחשבות אומרות לך, עזוב, לא צריך, מה זה משנה, תבין? כאילו, אז מזה נראה איך אפשר לעשות עסקת חבילה אחרת, שתהיה בו יותר נחוש, ואם אתה רוצה אותו בכלל. הבנת את הקו חשיבה? הבנתי, אבל לא תפרט. אז בואי ניקח דוגמה. במה ספציפית לדוגמה, אתה רוצה להיות יותר נחוש בעבודה? תן דוגמה. אני קודם כל עצמאי. עצמאי, אוקיי. יש לי כל פעם איזשהו גדים אפסנדאונים כאלה. במקצוע שלי שאני עובד ומוכר כל הדברים האלה, לשמחתי ולצערי זה מתעורר סכומים גדולים. ואני נרדם, כאילו נכנס לכסף אני נרדם. בשלושה ארבעה חודשים גמר הכסף אני מתעורר עוד פעם ומתחיל לפעול. כמו בעלי חיים דרך אגב, שהם מביאים צדים, שהם מאפשרים סיבור. כן, כמו הוויות. כמו הוויות, נכון. הוא במכה אחת יכול לאכול שום, אבל אז הוא אחר כך יכול כמה ימים, לא זז בכלל. נהיה רעב, גם ישן. עד שהוא ממש רעב, ואז אתה יודע, מנגן ארוחה, עד הספר עוד מעט. אוקיי. יש תופעה כזאת שחוזרת על עצמה. וכמה שאני רואה אותה, במצאת, אני מודע לה, אני רואה אותה, אבל זה כל כך קורה אותו דבר. אוקיי. עכשיו בוא נשאל, אוקיי, למה, עכשיו מה זה מבחינתך אומר להיות נחוש? מה זה אומר פרקטית? פרקטית מה זה אומר? בוא נגיד שעכשיו הנה מתי הקסמים נהיית נחוש, מה אתה עושה יותר? כל מה שאני לא עושה אני עושה צבא צבא. זה, תן דוגמה. תן דוגמה, אני אפשר את זה, למשל, אני מתעסק בנדלן לצורך העניין. אני אפגוש יותר אנשים, ליזום. גם כשיש לך. גם. אתה אומר כאילו גם אחרי שסגרתי עסקה, אני רוצה עדיין שיהיה לי אותו מוטיבציה לעשות עוד עסקאות, כי לא סגרתי עסקאות. זאת אומרת, אתה אומר, זה כמו נגיד שיבוא אליי ביל גייטס, ויגיד, תראה, אני רוצה שיהיה לי את הדרייב שהיה לי כשהיה לי כסף. זה דומה, כאילו, אתה אומר, אני רוצה שתמיד אני ארגיש שחסר לי גם כשיש לי. נכון?
למה יש לך את הדרייב? תקשיב, אם אין לך מה לאכול, יש לך דרייב מאוד גדול לעבוד, נכון? נכון. אם אתה רעב, אתה ממש רוצה לאכול, אבל אתה אומר, אני רוצה שגם כשאני שבע, שאין לי עוד תיאבון. יש מלא אנשים שברצינות, יש כאן נגיד שהולכים מקיים, ואז אוכלים עוד פעם, אה? לא, הדרייב נגמר לו שהוא מגיע לקצה. בוא ניקח אוכל, אוכל, לפני שאתה רעב, לפני שאתה שבע. אין לו עכשיו דרייב. בשנייה שהוא נהיה רעב, אז הוא... ותלוי גם כמה אתה רעב. עכשיו, היוונים בסיפור מצאו שיטה, היו אוכלים, מקיים, ואוכלים עוד פעם. אבל לך זה לא מתאים, אבל למה לך זה לא מתאים? לא, זה סיפור אחר, כי הם לא אוכלים עוד פעם, הם נשארים בלהקים. הבולמים זה לא, הם בולמים, לא בולמים כי הם כל כך נהנתנים, הם רוצים לאכול מלא פעמים. הם מקיים ונשארים בלי אוכל. באמת, אני מקיים. הם אוכלים כלם ורע, הם אוכלים, הם חולים מזה שהם נשארים רעבים כי הם מקיים, כי הם לא אוכלים, הם לא רוצים לאכול. עכשיו תראה, למה הפתרון הזה של היוונים לא טוב עבורך? כי בעצם באנלוגיה אליך זה אומר לך, תקשיב, כשאתה מרוויח את הכסף, בזבז אותו יותר מהר, ואז לך יותר מוטימציה לעבוד, אבל זה לא המטרה, נכון? לא. עכשיו, למה אתה עובד בסופו של דבר? כי אתה רוצה להשיג מטרות, נכון? מטרות, עכשיו, מה שאני מציע, מה שאני אומר לך כאופציה לאיך יוצרים מוטיבציה, פשוט תגבש לעצמך מטרה יותר גדולה מול העיניים, שבאופן יחסי אליה, גם מה שאתה מרוויח, עדיין אתה תישאר רעב. זאת אומרת, אם לדוגמה אתה אומר, אני רוצה עכשיו כסף לטיול, הרווחת את הכסף לטיול, אתה אומר, מה אני צריך, יש לי כסף לטיול, שיגמר זה. אני אומר לך, תציב לעצמך מטרה גדולה, אני רוצה עכשיו X. ואם תצליח לשכנע את עצמך שה-X הזה, אולי זה, הוא דרך כלל, אולי מה שאני אומר, זה לא יצא טובה, אני אבל מסביר את החוקיות של המנגנון. אם תצליח ליצור לעצמך מטרה גדולה, שביחס אליה, גם הכסף הקטן שאתה, גם הכסף הגדול שאתה מרוויח, הוא עדיין ייראה קטן, אז אתה תמיד תרגיש רעב. הבנת? כן. תסביר, מה הבנת? הבנתי שאם אני לוקח מטרה גדולה, ואני חושב שתי מחירות, היום היה מרגיע אותי, אם המטרה הייתה יותר גדולה, אני אשאר להם ורבץ קדימה. עכשיו, מצד שני, אתה גם תהיה אומלל יותר, כי אתה גם לא תרגיש כיף, אתה מבין? כי היום יש לך מטרה... אני שומלל שאני לא עושה כלום, אני לא עושה כלום. בסדר, לא, אני מסביר לך, לא, אבל יש את ההיפוך. כי אם עכשיו אתה נגיד תציב לעצמך מטרה, אני רוצה להרוויח איזה סכום אסטרונומי, ואתה באמת תרצה אותו, אז אתה תמיד תהיה רעב, אבל אתה גם אף פעם לא תהיה שמח. זה כמו נגיד שאני מלך, נגיד תגדיל את, את הגודל הקיבה, נגיד, לדוגמה. נגיד שאני אתן לך אופציה שאתה יכול לאכול יותר. אבל וואלה, עכשיו אני יכול לאכול יותר, נכון, אבל אתה גם לוקח לך הרבה יותר זמן להיות סוגע. יש שני הצדדים. אבל אם אתה רוצה שיהיה לך את הדרייב לעבוד ואת ההתחדשות וכל זה, פשוט תציב מטרה יותר גדולה. עכשיו, ואם לא, אתה לא תהיה לך מוטיבציה להתאמץ. כאילו אם נגיד עכשיו סגרת עסקה, ויבוא מישהו ויגיד לך, בוא נסגור עוד עסקה, תגיד לו יאללה בוא נסגור עוד עסקה, אבל הקטע הוא שאין לך כוח להתאמץ לעוד עסקה. כאילו זה לא שאתה מסרב לסגור עוד עסקה, עוד רק אין לך כוח עכשיו זה וזה וזה, זו ואין לי כוח. למה אין לך כוח? מה הם נותן כוח למאמץ? הרצון, שאני ממש רוצה את זה, כמי שאתה ממש רוצה משהו, פתאום יש לך הרבה כוח. נבין? עכשיו, אבל הרצון נוצר לפי החיסרון. אם המטרות שלך קטנות, באופן יחסי אליך, אז אתה משיג אותם, אתה מרגיש תקוע, מסקנה אופרטיבית, תשים מטרות יותר גדולות. ואם אתה תרגיש את הבעיה ההפוכה, בוא נגיד שאתה בא לפה עם בעיה הפוכה, שאתה אומר לי, אני סובל מאוד עודף מוטיבציה, בוא נעשה את ההיפוך. אני אגיד לך, אתה רוצה שיהיה לך פחות מוטיבציה, תשים מטרות יותר קטנות. זאת אומרת, אם אתה תקשיב למה שאמרתי ותציב מטרה גדולה, אז יכול להיות שבעוד חודש, חודשיים, שלושה, אתה תגיד, אתה יודע איזה אומלל נהייתי, עכשיו יש לי מטרות גדולות, אני לא מצליח לצאת מזה, אני אף פעם לא מרוצה, אני לא יכול לישון בלילות. אני אגיד לך את ההיפוך. צמצם את המטרות, אל תנסה לכבוש את העולם, זה יותר בעדינות. אתה מבין? ובסוף איפשהו זה באמצע. לפי מה שבא לך, מה הבנת? מה הבנת, מה התשובה? הבנתי שאם אני אעשה מטרות יותר גדולות, אז אני אשאר את זה, זאת אומרת, אני לא אשאוף כל הזמן. אוקיי, ומה העלות של זה? של המטרות הגדולות?
כל דבר יש לו גם עלות גם תועלת. העלות של זה, העלות של זה, זה... זה כמו אם אני לוקח את הקיבה ומגדיל לך אותה פי 10, מה היית אומר? שאתה יכול לאכול פי 10. זה לא, זה לא. זה גם מעצים אותה שאתה קשה להגיע, אז אתה לא סובל, אתה... אין לך סיפור, אתה לא יושב בעל בשקף. הכנסות האלה שקודם היום הם עבדו לך, זה אומר לך זה עוד כשאתם מצפיקים את זה. ככה, אתה לא זמן להתפלל. הרצון שם, אתה לא נהנה מהגילו שלו. אתה לא נהנה מהגילו שלו, אתה רוצה את זה. הוא נהנה פחות, לא שהוא לא נהנה, הוא נהנה פחות. אבל כרגע, הרצון היותר גדול שלך, זה שתהיה לך תעסוקה. ושלא תשתעמם. נכון? לא, זה מה שאכפת לך, זה מה שאומר קודם, צמד לזה. הוא אומר, אתה אומר, מה שמטריד אותי עכשיו זה לא זה שיש לי נדודי שינה בגלל שאין לי, אלא יש לי נדודי שינה מזה שיש לי ואני לא עושה שום דבר. נכון, מה שמטריד אותך, הבעיה, החיסרון הכי גדול שלך עכשיו זה החוויה של הבטלה. שאתה אומר, אני חווה שברגע שיש לי אני מתבטל וזה מדכא אותי כי אני לא עושה שום דבר ואני מסתובב סביב עצמי ומחכה שיגמר לי כדי שאני אעבוד וזה משוגע. וזה, אבל זה, מה שהכי כואב לך עכשיו זה המקום שאתה מרגיש שאתה יכול לעשות יותר ואתה לא עושה כי יש לך. והפתרון לזה זה ההיפוך שלו, תגדיל את הרצון. עכשיו אני רוצה לתת לך עוד טיפ, אוקיי? לא בהכרח